אבל כנראה שזה משהו טוב, לא ברור. אז הנה אנחנו מתחילות עוד פעם שבוע, שבוע של חודש אדר, היי אדר היום, מתקרבים לזין אדר במהירות. אתם כולכם יודעות שזין אדר זה יום ההולדת ויום הפטירה של משה רבנו, זה יום גדול לעם ישראל. אני רוצה להגיד משהו, זה גם הזכרה של סבא שלי, אבא של אימא שלי נפטר, וקבעת עם אימא שלי כבר גדולה, לקחת אותה לאבא שלה ביום הפטירה, בזין באתר אנחנו נלך לבית הקברות. איזה זכות, זו זכות מאוד גדולה, יחד עם משה רבנו, זה כנראה אומר עליו הרבה דברים. נכון. שום דבר הוא לא במקרה. איש נפלא היה. כנראה. כן, כן. זה מה שמו, שיהיה לעילוי נשמתו, מה שמו? בוחור, בוחור. בן, את יודעת את השם, שרה אימנו. דקה, דקה, אני אזכור תכף, תכף אני אזכור. אפשר בהמשך או עכשיו? כן, תשלחי, ושפשוט שיהיה לעילוי נשמתו, יום גדול, זה, ו... היום בדיוק בבוקר ראיתי כמה סרטונים של הרב מניס פרידמן, שהוא רב מדהים. ובאמת בכל הבלגן עכשיו שאנחנו נמצאים בו כל הזמן, וכל הזמן, מה לעשות, מה לעשות, מה לעשות, מה אפשר לעשות, מה אפשר לעשות. אז באמת המסקנה החד משמעית של מה אפשר לעשות, זה כל מצווה שאפשר לעשות, לרוץ על זה. כל מצווה שאפשר לעשות, סעדה בת סעיד, לעילוי נשמתה, כל... אמא שלי, יותר חשוב מזה יש, מה אני צריכה להפעיל את המוח? אמא שלי לא צריכה לזכור, נראה, מי זוכרת? אז לצלצל לאמא זה גם מצווה בפני עצמה. בטח, איזה שאלה. איזה שאלה, רגע. רק כשאת מתקשרת, אל תשכחי לשים את עצמך על מיוט, שלא נשמע כולם את השיחה בשיעור. אז באמת אנחנו נמצאים בזמן מאוד מאוד מיוחד, קוראים לזה ימות המשיח לזמן הזה, זה זמן שיהודים חיכו לו, מתחילת הזמן היהודים חיכו לזמן הזה שאנחנו נמצאות בו, ועכשיו שאנחנו נמצאות בו זה נראה כאילו זה לא זמן מי יודע מה, זה נראה בלגן, אבל זה לא, זה זמן הכי טוב שיש לעם היהודי, ופה אנחנו פועלים ישועות לכל העם היהודי, והדברים שאפשר לעשות בעיקר זה לעשות עוד מצוות. עכשיו כל דבר טוב זה מצווה. אני יכולה להגיד? בטח. אני חשבתי שאני יודעת, חשבתי שאסף, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב. בחור. בחור הבן של מזל טוב. שיהיה לעילוי נשמתו, ויותר חשוב לירידת נשמתו תכף ומיד ממש יחד עם כל המתים שעומדים לחזור. כולם הולכים לחזור בקרוב, אנחנו נראה את כל החבר'ה שהתגעגענו אליהם כל כך. תכף לבעלי. לכולם, מי שרוצים, אפשר לבקש על מה שרוצים. אז יהודה בן רחל? יהודה בן רחל, לעילוי נשמתו לא, כן? לעילוי נשמתו. לעילוי נשמתו וירידת נשמתו. תכף ומיד ממש, שתיפגשו בשמחה. אמן. יהיה לכם כיף. אמן. רפואה שלמה לדביר ואוריאל, הבנים של דניאל, תודה. רפואה שלמה לדביר ואוריאל. הבנים של דניאלה. הבנים של דניאלה. שיהיה לזכות כל עם ישראל, לזכות כל עם ישראל, לעשירות, לבריאות, לכל מה שאתם רוצים, לשלום בית, לגידול ילדים, כל דבר שאתם רק רוצות, בעזרת השם, חודש אדר זה חודש עם מזל טוב לעם ישראל, תבקשו כל הזמן ישועות. זה חודש שאפשר לפעול בו ישועות לעם ישראל, רק תבקשו. תזכרו שאתם יכולים לבקש, אתם... אני לא יודעת מי שהייתה בשיעור דבר מלכות, אני לא יודעת מי ראה, מי לא ראה. הרב פותח את השיחה של דבר מלכות משבוע שעבר של תרומה במילים, פותחים בברכה. אחד הדברים, שאחד הזכויות שיש לעם ישראל, שיש לו זכות לברך. אתם יכולות לברך, תברכו. פשוט אתם רואים אנשים, תברכו אותם, תאכלו להם, אתם לא חייבות אפילו לראות אותם. פשוט אתם נזכרות במישהו שצריך ברכה, תגידו, לזכות זה וזה, לזכות זה וזה, שימו 10 אגורות בצדקה, פרק תהילים, כל מה שאתם יכולות לעשות, תעשו כל פעולה כזאת, היא ממש מקרבת אותנו עוד ועוד לגאולה, והיום אנחנו הולכות להמשיך ללמוד מתוך תומר דבורה, תמחלו לי שאני שמה אתכם על מיוט, מבקש את הצליחתכם, אני אפתח לקראת סוף השיעור, פשוט שנוכל לעשות את השיעור ככה ברצף, אנחנו למדנו כבר ארבעה שיעורים יחד עם השיעור של דוקטור אורית בתומר דבורה,
אז היום זה יהיה השיעור החמישי, ובאמת יוצא לנו בדיוק את המידה החמישית. המידה החמישית לא החזיק לעד פה. אני מזכירה את הספר תומר דבורה, הרשם המקובל האלוקי, רבי משה קורדברו, שהיה מורו של האריזל, והוא אמנם היה מקובל אלוקי, והתעסק בעניינים ממש ממש מעל מה שאנחנו יכולות להבין, אבל את הספר הזה, ספר תומר דבורה, הוא כתב לפשוטי העם, מה שנקרא, שאותו אנחנו כן יכולות ללמוד, ובספר הזה הוא מתאר את 13 מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא, כפי שהן נמצאות בספירת הכתר של הקדוש ברוך הוא, וזה רק מראה לכם על הגדולה של אותו מקובל, שהוא ידע מה קורה בספירת הכתר של הקדוש ברוך הוא, והוא מתחיל לתאר מידה מידה, לבאר אותה, והרעיון בספר הזה אומר דבר כזה. אם מישהו מצליח להתנהג כפי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, מי שמצליח להתנהג ככה, עכשיו ללמוד את זה זה לא בעיה, להתנהג ככה בפועל זה כבר משהו אחר, אבל מי שמצליחה להתנהג ככה בפועל, יש חוק רוחני בעולם שדומה מושך דומה, זאת אומרת שאם מישהי מצליחה לנהוג כפי הקדוש ברוך הוא, היא מקבלת את הברכה מהקדוש ברוך הוא באותו נושא. למשל, שלמדנו על המידה הקודמת, היה שארית נחלתו, שזה אומר שאנחנו רואים את עצמנו כחלק, כאיבר אחד מתוך גוף שלם שהוא עם ישראל, ומישהו מצליח להתנהג בצורה כזאת, ישר היא מושכת לתוך חייה את החסד, את הרחמים מצד מידה זו, ונגיד, אם היא טיפול באיזשהו עניין, מיד היא תראה שהקדוש ברוך הוא יראה לה את החסד של שארית נחלתו, על ידי זה ששאר האנשים שמסביבה פתאום התגייסו לעזור לה. למה? כי היא התנהגה ברמת חסד של שארית נחלתו, שאומרת, יש לנו ערבות הדדית. אז מה היא מושכת לתוך חייה? ערבות הדדית של עם ישראל. אם מישהי מתנהגת בערבות הדדית, ישר היא תראה איך הערבות הדדית פועלת גם עליה. כי הקדוש ברוך הוא פועל מידה כנגד מידה. זאת אומרת, שהוא רוצה שאנחנו נתנהג בחסד, או אם הוא רואה שאנחנו מתנהגות בחסד עם מישהו, ישר הוא שולח לנו גם חסד, אבל גם להפך. זאת אומרת, שבן אדם מקפיד על אנשים אחרים בדין, אז גם הוא חי בדין. זאת אומרת, גם יקפידו איתו. ולכן מלמדים אותנו את 13 מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא, כדי שנמשוך לתוך חיינו, את העניין הזה. אבל מעבר לזה, בואו ננסה להבין דבר הרבה יותר גבוה מזה. מלכתחילה עם ישראל נועד להיות עדות לקדוש ברוך הוא פה בעולם. זאת אומרת שאנשים שהם לא מעם ישראל ירצו לדעת מי זה הקדוש ברוך הוא, איך הם ידעו מי זה הקדוש ברוך הוא, הם אמורים להסתכל על יהודי ולהבין. הם אמורים להסתכל עלינו, לראות איך אנחנו מתנהגים, ולהגיד, וואלה, ככה מתנהג הקדוש ברוך הוא, כי הם מייצגים אותו. אנחנו הנציגים של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם אנחנו לא לוקחים על עצמנו לייצג את הקדוש ברוך הוא בצורה אמיתית, אז מה אנחנו עושים פה? מה תפקידנו פה? אם בן אדם מתנהג הפך מהקדוש ברוך הוא, והוא מייצג את הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, בעיקר אנשים דתיים, זה עוד יותר מאנשים אחרים. שבן אדם מסתכל על בן אדם דתי ואומר, זה דתי, זה דת, איכס. כאילו, מה זה? דת זה מגעיל. למה? לא בגלל שהדת זה דבר מגעיל, אלא בגלל שבמקרה בן אדם דתי לא לקח על עצמו כרגע, באותו רגע, להתנהג כפי שראוי לבן אדם דתי. בן אדם דתי צריך להתנהג יותר טוב מאנשים אחרים. הרבה יותר טוב. כאילו, בלי שום ערך אפילו. כי הוא כאילו מייצג פה משהו. אתה כאילו לובש מדים של החברה, שאתה איש מכירות בחברה, ואתה לובש את המדים של החברה. אתה הולך עכשיו עם המדים. אז אני הולכת עם המדים של הקדוש ברוך הוא, אני אשת מכירות שלו, ואני באה לאנשים ואומרים להם, תקנו, תקנו, זה טוב, זה טוב, זה טוב, והם מסתכלים עליי ואומרים, איכסה, מה זה? מה זה ההתנהגות הזאת? ככה אני לא רוצה להיות בכלל. אם אלה הדתיים, אז הקדוש ברוך הוא כנראה הוא לא כזה טוב, כמו שאומרים לנו. עכשיו, זה מאוד מבלבל, בגלל שכל יהודי בפנימיות שלו יודע שהקדוש ברוך הוא טוב. אז בעצם יוצא שדווקא אנשים דתיים שמתנהגים לא כמו שצריך, הם עושים כל כך הרבה נזק, באמת עושים נזק בלתי יתואר. עדיף, בוא תגיד ככה, יש רגעים שעדיף להוריד את הכיפה מהראש. כאילו, שאתה מתנהג ככה, עדיף שתוריד את הכיפה מהראש.
זה, עכשיו, כי אנחנו בני אדם, נכון? כולנו נופלים, שלא תחשבו שאני איזה צדיקה, כן? שלא תחשבו שלא תמצאו בעולם כולו בן אדם שיגיד שאני מגילה. יש כאלה הרבה אנשים שיגידו שאני מגילה, כי גם אני נופלת, כולם נופלים. אבל לפחות צריך להתאמץ. לפחות צריך לעשות מאמץ, בטח ובטח בן אדם שיש לו את ה... שקיבל על עצמו תורה ומצוות, אז גם יש לו כוחות מלמעלה. אבל כן צריך לעשות מאמץ יותר גדול, צריך לעשות להתנהג עוד יותר טוב. צריך להשתדל יותר, כאילו. וגם מאוד מאוד חשוב, גם אם נופלים, לבוא לדעת, להגיד, סליחה, אני לא הייתי בסדר, זה לא התורה, זה אני לא בסדר. התורה בסדר גמור, הקדוש ברוך הוא פיקס, אני לא בסדר, כי אני בן אדם, ואני משתדל להיות בסדר, אבל לא תמיד מצליחה, בעזרת השם אני אצליח יותר. אוקיי. לא יחזיק לעד הפה. אני מקריאה מה, מבפנים, ואז שלום בתיה, מה שלומך, איזה כיף לראות אותך. לא יחזיק לעד הפה, זו מידה אחרת. פתאום הוא אומר משהו אחר לגמרי פה, הוא רוצה לדרוש מאיתנו עכשיו משהו יותר גדול. שאפילו האדם מחזיק בחטא, אין הקדוש ברוך הוא מחזיק אף, שהוא מדבר על אף, הוא מדבר על כעס. אין הקדוש ברוך הוא מחזיק אף, ואם יחזיק, לא לעד, אלא יבטל כעסו, אפילו שלא ישוב האדם, כמו שמצינו בימי ירבעם בן יואש. אני רוצה להזכיר, שהיה לנו שושלת של מלכים רשעים בעם ישראל, היו תקופות בעם ישראל, שעם ישראל התפצל לשתיים, לממלכת יהודה ולממלכת ישראל, ובאותו זמן בממלכת ישראל היו מלכים משושלת של ירבעם בן נבט, שזה לא אותו אחד אבל הוא כן מהשושלת, הם היו מלכים רשעים, הם היו מלכים שהעמידו צלמים בדרך לירושלים, כי הם לא רצו שעם ישראל יעלה לירושלים, העמידו בדרך עבודה זרה, עגלים, כדי שעם ישראל, אם הם יעלו לירושלים, הם יהיו חייבים להשתחוות לעבודה זרה, ובכך מנעו מאנשים לעלות לירושלים בעצם לבית המקדש, וזה היה שושלת ממש מלכים רשעים, והמלך הזה, ירבעם בן יואש, היה גם מהשושלת הזאת, הוא גם היה מרושע ביותר, אבל בזמנו, הקדוש ברוך הוא עזר לו לנצח אויבים ולהגדיל את גבול ישראל לפי שלוש כמעט ממה שהייתה הממלכה קודם, למה? בגלל המידה הזאת, לא החזיק לעד הפה. ואני רוצה לחזור רגע לאיזשהו בסיס בקבלה שמדבר על הספירות. הכל משתלשל מהספירות, חייבים להבין שכל המציאות שלנו משתלשלת מהספירות, ושלוש ספירות מרכזיות, חסד, גבורה ותפארת. ודיברנו על זה, אני רק מזכירה בקצרה. ספירת החסד אומרת רצון להשפיע, רצון לתת. הבן אדם, בן אדם טוב, בטבע שלו, רוצה לתת. לא מעניין אותו מי עומד מולו, כי הרצון לתת הוא אצלו. זה לא קשור למי עומד מולי. אני רוצה לתת, עומד מולי מחבל, מחבל יקבל, עומד מולי אח, סבבה, אני רוצה להיות בהתפשטות, אני רוצה להיות בנתינה. לי טוב להיות בנתינה, אני מתייחסת לעצמי. אני רוצה לתת, זה בכלל לא אכפת לי מי עומד מולי. עכשיו נגיד בחינוך, זה מידה מאוד בעייתית. למה? כי זה ההורים האלה שנותנים לילדים שלהם בלי סוף, בלי להתחשב במה הילד יכול להכיל. כן? נותנים ונותנים, והילד מתחצף, והילד מתנהג לא בסדר, ועושה בלגן בבית ספר, אבל ההורה לא מעניש אותו. והילד פוגע בעצמו גם על ידי ההתנהגות שלו, אבל ההורה לא מפסיק, הוא בנתינה ובנתינה, והילד כבר עם סמים ועם אלכוהול וזה, וההורה ממשיך לתת לו, כך, כך, כך הוא יודע. אני נותן לו 1,000 שקל, הוא ילך לבזבז את זה באימורים, אבל אני רוצה לתת לילד, אני ממשיך לתת לילד. כמובן זה קיצוני, כן, אני לא זה, אבל זו מידת החסד. מידת החסד שהיא לא, שהיא אין לה גבולות, היא מידה מאוד מזיקה. מאוד מאוד מזיקה. לעומתה, יש את מידת הדין בצד השני. מידת הדין אומרת, הצמצום. לתת רק מה שמגיע. לא מגיע לך, אתה לא מקבל. לא מעניין אותי. זה לא מגיע לך. מה זה מידת הדין? נגיד ניקח רופא, כן?
רופא קבע תור למישהו, התור האחרון בשעה 5 בערב. רופא של דין, הבן אדם יגיע ב5:05, יגיד לו, סורי, אני הולך הביתה. מגיע לי גם חופש. אני עכשיו, כל מה שהוא אומר הגיוני. אני מאוד מאוד מצטער. אני עכשיו, התור שלך היה ב5, הגעת ב5:05, תבואי מחר, אני מאוד מצטער. אני רוצה ללכת הביתה, יש לי אישה, יש לי ילדים, אני רוצה גם כן את השקט שלי. אנחנו, אם היית באה ב5, הייתי מקבל אותך, אבל 5:05 כבר לא. זה דין. לעומת זאת, יש חסד. בן אדם של חסד, גם אם יבואו לו עכשיו ב5:30, נגיד, טוב, לא משנה, הבן אדם כבר הגיע, לא נורא, ואז הוא יריב עם אשתו ועם הילדים ועם זה, כאילו... אבל באמצע יש מידה שנקראת מידת תפארת. תפארת זה יעקב אבינו, זה המבריח מן הקצה אל הקצה, זו המידה האמיתית. המידה האמיתית לא מתייחסת לא למה אני רוצה לתת, ולא למה מגיע למקבל. מידת הדין מתייחסת למקבל, האם מגיע לו או לא מגיע לו. מידת החסד מתייחסת לעצמי, האם אני רוצה לתת או לא רוצה לתת. שתיהם לא מאוזנות. מידת התפארת היא המידה המאוזנת. היא אומרת, מה צריך עכשיו לתת כדי לפעול את הפעולה? מה הדבר הנכון לעשות כדי לפעול את הפעולה? במקרה של רופא נגיד, אז זה לא יהיה דין ולא יהיה חסד. זה יגיד, מה מצבו של האדם שבא אליי? האם אני צריך לקבל אותו או לא? האם זה בן אדם שבא שהולך למות ואני חייב לקבל אותו, אז אני אקבל אותו? או שזה בן אדם שסתם חסר אחריות, הוא רוצה איזה מרשם זה, ולא נורא אם אני אשלח אותו עכשיו הביתה. זאת אומרת, מידת התפארת מתייחסת למה צריך עכשיו, בשביל שיהיה יותר טוב. וזה קשור לא החזיק לעד הפה. כי מצד הדין, לא רואים ביוטיוב, בגלל שיש לי איזה בעיה טכנית, ולא הצלחתי, ההרשאה שלי לא עובדת היום, אז לכן זה לא משודר ביוטיוב. אבל אנחנו עושים הקלטה. אז המידה הזאת שלא יחזיק לעד הפה, היא עניין של תפארת. למה? כי הקדוש ברוך הוא מסתכל על עם ישראל, ואומר, האם יעזור עכשיו שאני אעניש אותם? במצב הזה, כרגע. אני הרי רוצה להגיע למשהו. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם סתם, הוא ברא אותו בשביל להגיע למשהו. רוצים להגיע לגאולה. כל האנשים שעם ישראל מקבל זה לטובתנו, כדי שאנחנו נתאפס על עצמנו ונזכור שאנחנו לא לבד, יש לנו נטייה לחשוב שאנחנו לבד פה. לפעמים אנחנו מקבלים אנשים מהקדוש ברוך הוא מזכיר לנו שיש פה בעל הבית, שאנחנו בשבילנו נדע, לא, כמו ילד קטן, שלא יודעת מה, תראו לכם, אתם מגלים שהילד הקטן שלכם חס ושלום, חס ושלום, מענה חתולים, כן? אתם אומרים, אני לא רוצה שהילד שלי יענה חתולים, אני רוצה שהוא ילמד להיות בן אדם עם רגש, של אכפתיות כלפי הסובב אותו, אני חושבת שזה רע לו מאוד לפתח חוסר אמפתיה לסובב אותו, אז אני אומרת לו, תקשיב, אם אני אתפוס אותך עוד פעם אחת מעני חתול, אתה לא תצא מהבית אחרי הצהריים בלי השגחה. עכשיו, אני לא מענישה אותו כי בא לי להניש אותו, אני מענישה אותו כי אני רוצה ללמד אותו שיש פה מישהו שמשגיח ומוודא שהוא הולך בדרך הישר, זה לא מתוך רצון להניש. אז לפעמים מידת הדין היא מאוד טובה לנו, לפעמים מידת הדין מזכירה לנו שאנחנו לא יכולים לתת דרור ליצרים הכי אפלים שקיימים בנו, ואנחנו חייבים להשתלט עליהם בין אם אנחנו רוצים ובין אם לא. אבל לא תמיד מידת הדין עושה את העבודה, כי כשמידת הדין יוצאת מאיזון, אז כבר האדם כבר פשוט לא מתייחס, מפסיק להתייחס, הוא מקבל עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, בסוף הוא אמר לעצמו, די, אני כבר לא אכפת לי מכלום, לא מעניין אותי כבר כלום. זה נגיד ילדים שכל הזמן יורדים עליהם, כל הזמן יורדים עליהם, אז אפילו הם יורדים עליהם בצדק, עוד פעם עשית ככה, עוד פעם עשית ככה, עוד פעם עשית כאילו אתה, כל הזמן יורד עליהם, בסוף הם מתייאשים, אומרים די תעזבי אותי, אני כבר לא רוצה כלום, אני עוזב את הבית. אז מה עשית בזה? לא עשית בזה כלום. אז אומר הקדוש ברוך הוא, שימו לב למידה הזאת שלי, אני באמת, שמגיע לכם עונש, אני נותן עונש, מאוד מאוד כאילו במידה והכל, רק בשביל להחזיר אתכם, אבל אם אני רואה שזה לא עובד, אם אני רואה שהעניין הזה של אני עושה רעידות אדמה וזה לא מזיז לאף אחד, אני לא עכשיו אשמיד את כל עם ישראל בגלל זה. בסדר, עשיתי רעידות אדמה בעדינות, עשיתי פה בטורקיה, עשיתי אתם רואים לאט לאט הרעידות אדמה מסתובבות סביב לארץ ישראל,
סוריה, טורקיה, מצרים, ככה לסביב, כל... אתם שמים לב, אתם שמים, תסתכלו, תתבוננו, כל אחד, תסתכל, מה אתה יכול להשתפר, מה אפשר לעשות יותר טוב. אבל אם לא, אני לא הולך להשמיד את כולם, כי אז מה עשיתי בזה? זה לא המטרה. אז יש לו מידה כזאת שאומר, לא יחזיק לעד לפה, גם אם הם לא חזרו בתשובה, טוב, יאללה, אני עוזב את זה. אני עוזב את זה. כי זה לא המטרה, המטרה היא לא להשמיד. המטרה היא שיחזרו בתשובה. אם אני רואה שזה לא הולך ברע, אני אנסה בטוב. אם אני רואה שזה לא הולך בטוב, אני אנסה עוד פעם ברע. אני לא, אבל אני כל הזמן, אז זה אף פעם לא יהיה מין מצב כזה, וזהו כבר נשבע לנו. הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית אחרי המבול, אני לא הולך להשמיד את כולם יותר, זהו. זה לא יקרה. אתם יכולים לדעת, זה לא יקרה, זה לא המטרה, אני לא רוצה את זה. אז כל כמה זמן הוא חייב לעשות לנו מחיקת חובות. כמו שאנחנו גם כן עושים לפעמים. הילדים מעצבנים, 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 אנחנו מנסים, אנחנו ככה וזה וזה וזה, אבל כל כמה זמן אומרים, אתה יודע כמה אפשר להחזיק לו רעה על זה שבגיל 3 הוא הרביץ לאח שלו? די, מספיק. אז אותו דבר, הקדוש ברוך הוא כמו אבא רחמן. באיזשהו שלב הוא אומר, אוקיי, כל הכעס שלי זה בשביל לעזור להם. אבל אם הכעס שלי לא עוזר להם, אני מבטר. אני שוכח. אני אומר, בסדר, נגמר הסיפור הזה. יש מחיקת חובות. עשיתי מחיקת חובות. וממשיך. כמו שמצינו בימי ירובעם בן יואש, שהחזיר הקדוש ברוך הוא גבול ישראל, הוא כבש הרבה ארצות מסביבו אחרי זה, בעזרתו של הקדוש ברוך הוא כמובן. והם היו עובדי העגלים, וריחם עליהם, ולא שבו. אם כן, למה ריחם עליהם? למה ריחם? בשביל מידה זו, שלא החזיק לעד אפו, עד רבה, מחליש אפו, עם היות שעדיין החטא קיים, אינו מעניש, אלא מצפה ומרחם, אולי ישובו. והיינו, אני מכירה מתהילים, לא לנצח יריב ולא לעולם יתור, אלא הקדוש ברוך הוא מתנהג ברכות ובקשיות, הכל לטובת ישראל. זאת אומרת, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא במנגנון הזה, הוא כל הזמן ינסה לשחק בין החסד, הדין והתפארת, רק בשביל להגיע למטרה. הוא לא עושה שום דבר שלא מקדם אותו למטרה. וזה משהו שצריך ללמוד מהקדוש ברוך הוא. עכשיו בואו נראה מה זה מידת בשר ודם. מה אנחנו? האם אנחנו זוכרים את המטרה באמת? או שאנחנו לפעמים כבר כל כך תקועים במידות של עצמנו, שכבר לא זוכרים בשביל מה כל זה? כמה גירושים התחילו על שטות מוחלטת. שטות מוחלטת. יש הרי אנשים שרבים, יש אנשים שלא מדברים אחד עם השני 30 שנה, ואם תבוא ותשאל אותם למה אתם לא מדברים, הם לא זוכרים אפילו. הם לא יודעים למה הם לא מדברים. הם זוכרים שהיה משהו, הם לא זוכרים מה זה היה, אבל הם יודעים שהם כועסים על הבן אדם השני. למה הם לא זוכרים? הם רק זוכרים שהם כועסים. למה? כי אנחנו תקועים במידות שלנו. המידה שלנו, אנחנו, מישהו פגע, נגיד מישהו באמת פגע בנו, באמת פגע בנו, ואנחנו כועסים עליו כי הוא פגע בנו, כי ככה אנחנו. עכשיו, הכעס הזה מביא אותנו למצב כזה, שיכול להיות שאנחנו נזיק לנו, לבן אדם השני, לילדים שלנו, לכל המשפחה, לכל הסובבים את כל המשפחה, יהיה נזק שהוא ללא כל ערך בכלל לפגיעה שלנו. הפגיעה שלנו זה לפגעו בנו. אבל הנזק שיווצר מהריב הזה, כמו מה שקורה עכשיו למשל בחוץ, כן? הנזק שנוצר מהריב הזה שיש לנו, של עם ישראל, הוא מזיק לכולם, אף אחד לא, זה מזיק לכולם. זה מזיק לכולם נפשית, זה מזיק לכולם כלכלית, זה מזיק לכולם בכל התחומים, אף אחד לא יוצא נזכר מזה, ובתכלס, אני לא חושבת שרוב האנשים, לפחות בהתחלה, ידעו על מה מדובר. יכול להיות שעכשיו הוציאו המון סרטונים, הצד הזה והצד הזה והצד הזה, אז יכול להיות שעכשיו יש יותר אנשים שיודעים, אבל בהתחלה אף אחד לא קרא את הצעת החוק, אף אחד לא ידע על מה מדובר, אף אחד לא ידע מי עשה את זה, למה, איך, כמה, למה, זה מסוכן, זה לא מסוכן, זה טוב, זה לא טוב, אף אחד לא יודע.
אבל הנזק כבר קורה. לכולם. הילדים מפחדים, תדעו לכם, הילדים של הדור הזה יצאו עם טראומות שחבל על הזמן. טראומות, לא מספיק, הספיק להם הטילים והקורונה, וזה עכשיו יש להם גם את האנשים חסרי האחריות שצועקים את הצמד מילים, דרך אגב, אתמול שמעתי איזה רב אומר משהו מדהים, הוא אמר, מלחמת אחים, לפחות הם זוכרים שאנחנו אחים. לפחות את זה הם זוכרים, שאומרים מלחמת אחים. לפחות זוכרים שזה מלחמה בין אחים. אז אני חושבת שאסור להגיד את הצמד מילים האלה, בטח לא בכוונה, אבל אז זה פשוט לא נורמלי להגיד את זה אפילו. סליחה שאמרתי את זה, אבל באמת חבל, חבל, צריך להרגיע כולם. זה מידה שאנחנו מאוד מאוד צריכים עכשיו, שלא יחזיק לעד פה. בסדר, לכולם יש טענות ומענות על כל הצדדים, עוד מהקמת המדינה, הם עשו ככה, הם עשו ככה, אלה עשו ככה, אלה עשו ככה, אותנו שמו פה, אותנו שמו פה, בסדר, לא החזיק לעד פה. אנחנו רוצים למשוך אלינו כרגע את החסד הזה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו צריכים אותו, אנחנו צריכים למשוך לעם ישראל את החסד הזה. ואני מזכירה שמי שמתנהג ככה, זה מה שהוא מושך אליו מלמעלה. זאת אומרת שבן אדם שחטא כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי אדם אחר, והקדוש ברוך הוא מתייחס מאוד בחומרה ליהודים שחוטאים כלפי יהודים אחרים, יותר בחומרה אפילו כלפי אנשים שחוטאים כלפיו. זה צריך להיות ברור לנו, ואנחנו יודעים גם מיום כיפור, שעבירות שבין אדם למקום נמחלות, בין אדם לחברו לא נמחל. עבירות שבין אדם לחברו לא מוחלים ביום כיפור, וזה לא משנה גם אם תטענו יומיים. צריך ללכת לבן אדם, לבקש סליחה ולחכות שימחל. ואם הוא לא מוחל, צריך לבוא שלוש פעמים, ורק אם הוא שלוש פעמים, הוא מה שנקרא אכזר מלמחול, אפשר לשלוח מכתב או לשלוח שליחים, אבל לא נמחל בין אדם לחברו ביום כיפור, לא נמחל. צריך לדעת את זה, שהנזקים בין אדם לחברו הם קשים מהנזקים בין האדם לקדוש ברוך הוא. כי בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יודע שהוא יותר קל לעשות איתו שלום, כי הוא לא באמת בן אדם שצועק עלינו בחזרה. הוא יודע שהוא נתן לנו בני אדם אחרים בשביל שנלמד להתנהג איתו. כי איתו זה לא באמיתי. אנחנו יודעים שהוא תמיד יסלח לנו והוא תמיד ימחל לנו ולא משנה מה נעשה. הוא גם רואה אותנו בצורה הרבה יותר טובה ממה שאנחנו רואות את עצמנו. הוא מאמין בנו יותר ממה שאנחנו מאמינות בעצמנו, יסיעת הדשמיה שמתנהגים מול הקדוש ברוך הוא, מול אנשים זה יותר קשה, מול אנשים זה לא כל כך קל כמו מול הקדוש ברוך הוא, כי אנשים זה משהו שהוא יותר מאיים עלינו גם, אני לא זוכרת מי אמר את זה, הלוואי ואני אזכר מי אמר את זה, שהוא אמר שהלוואי והיה לנו מורה מהקדוש ברוך הוא, כמו שיש לנו מורה מבשר ודם, זאת אומרת שבן אדם, מישהו מסתכל עליו, בן אדם אחר מסתכל עליו, יש דברים שהוא לא יעשה. יש דברים שאנחנו מתפתחות לעשות ליד אנשים אחרים. שלא יראו, שלא יגידו, שלא זה. מול הקדוש ברוך הוא לפעמים אנחנו עושות דברים הרבה יותר חמורים ממה שנרשה לעצמנו לעשות מול בן אדם אחר. כן, להתנהג, שיראו אותנו. וזה משהו שהוא חבל. אז, אבל זה גם מצד שני, זה גם באמת עוזר לנו לעשות תיקונים מאוד גדולים. כי את התיקונים מול אדם אפשר, יותר קשה לעשות, אבל זה משהו שאפשר לראות ולהרגיש ולחוות אותו, את התיקונים מול אנשים. אז מה מצופה מאיתנו במידה הזאת? לסלוח. לא לכעוס יותר, גם אם הבן אדם לא אמר סליחה. פשוט לוותר על זה. אם זה לא מייצר כלום, נגיד אישה כועסת על בעלה, היא ניסתה כבר הכל. היא כבר צעקה עליו, היא כבר עשתה לו פרצופים, היא כבר יומיים לא דיברה איתו, היא כבר, לא יודעת מה, היא באמת כבר עשתה המון המון פעולות בשביל להראות את מידת הדין. אבל היא רואה שזה לא עובד, זה רק מרחיק. זה רק יוצר קרע יותר גדול. מה אומרים פה? תעזבי את זה. תעזבי את זה. לא על זה מפרקים. שהוא בא הביתה, תהיה נחמדה אליו. תנסי במידת החסד. זה לא הולך בדין, תנסי בחסד. למה? כי המטרה פה היא שלום בית, המטרה היא לא להיות צודק.
אני מזכירה שבעל התניה, בפתיחה לספר התניה, הוא מסביר את זה כל כך יפה, הוא אומר שמתי שיש ויכוח בין שני צדדים, הדרך לנהל את הוויכוח היא קודם כל להגיד את הצד השני, כן? לחפש מה נכון במה שהצד השני אומר, לא להניח שבגלל שזה צד שני שום דבר לא נכון. זה לא דרך נכונה לפעול. אם מישהו מתווכח איתי על משהו, כן? שאני לא מסכימה איתו, לא מסכימה. אבל הדבר הנכון לעשות זה קודם כל להגיד מה הצד השני אומר, לחזור על מה שהצד השני אומר ולא בצעקות, לחזור מתוך ניסיון להבין, לחפש את הנקודות האמיתיות בצד השני. אי אפשר להניח שהכל שקר. זה לא נכון גם, זה גם אף פעם לא יכול להיות נכון. בכל צד יש שקר ואמת. אם נמצאים בריב, שני הצדדים טועים. אז צריך למצוא מה נכון בצד השני, לחזור אליו, ואז רק אחרי זה להגיד מה יש לי להגיד. וזה הוויכוח הכי נכון. עכשיו, אני לא יודעת אם קיבלתם את ה... היה פוסט מאוד מרגש שכתבו על הרב, זכר צדיק וקדוש לברכה, הרב עדין שטיינזלץ, שהיה באמת איש גדול, והוא כתב שם שהוא תמיד אמר שלא צריך ללמד תורה בבתי ספר, וזה היה כאילו, וואו, מה, הרב שטיינזלץ לא חושב שצריך ללמד, הוא אמר, לא, צריך ללמד גמרה. למה ללמד גמרה? כי כל הגמרה זה ויכוחים. הגמרה לא מלמדת אותנו לחיות בשלום, היא מלמדת אותנו להתווכח. איך מתווכחים? שזה באמת ידע שצריך. איך מתווכחים? מה קורה שלא מסכימים? מה קורה שמסכימים? זה לא בעיה. שמסכימים אין שום בעיה. מה עושה יועץ נישואים? הוא לא מלמד את הזוג לחיות בשלום, הוא מלמד את הזוג לריב. איך רבים וחיים ביחד? וגם הגמרא מלמד אותנו איך מתווכחים, מה קורה שלא מסכימים. הרי מה זה גמרא? גמרא זה ויכוחים. הוא אמר ככה, הוא אמר ככה, הוא אמר ככה והוא אמר ככה, ולפעמים הגמרא נגמרת במילה פלוגתא. מה זה פלוגתא? לא הגענו להכרעה, לא יודעים. יבוא מישהו יותר חכם מאיתנו, הוא יחליט. אנחנו בינינו לא יודעים להחליט מי צודק. בית שמאי ובית הלל לא הגיעו למסקנה מי צודק. אומרים שבית שמאי היו יותר חכמים, בית הלל היו יותר הרבה. אז הלכה נקבעה כבית הלל. אבל אומרים שבית שמאי היו יותר חכמים, יותר מחודדים. והלכה לימות המשיח כבית שמאי. אבל אותו זמן בית הלל היו הרבה יותר, אז הם הלכו לפי בית הלל, לא בגלל שהם צדקו, בגלל שהם היו יותר. ואלה החוקים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. הקדוש ברוך הוא לא מחפש את הצודקים. הוא לא מחפש את הצודקים, הוא מחפש את אלה שרוצים לשקף לעולם מי זה הקדוש ברוך הוא. זה לאו דווקא הצודקים. יש אנשים שמסוגלים לשקף מי זה הקדוש ברוך הוא, ויש אנשים שלא, שמישהו תקוע יותר מדי בעצמו, וצודק יותר מדי, הוא לא משקף את הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא מלכתחילה צודק, אין עוד שום דבר אחר. כאילו מבחינת הקדוש ברוך הוא, הוא לא צריך אפילו להיות צודק, הוא יכול פשוט להשמיד את כל מי שנגדו. הוא לא צריך בתי משפט, הוא לא צריך ממשלה, הוא לא צריך את כל הדברים האלה, יכול פשוט להשמיד אותם. אז הוא לא, אבל הוא לא מחפש להיות צודק, הוא מחפש להביא את הטוב לעולם. ואי אפשר להביא את הטוב לעולם שרק מחפשים להיות צודקים. כי גם הצדק משתנה מזמן לזמן. אנחנו לא יודעים אפילו מה זה צודק. צודק יחסית למה? למי? מה זה צודק? אז יש כמה דברים שקוראים לזה צודק, למשל צדקה. צדקה זה מלשון צודק. למה לשון צודק? כי שאני בא לבקש ממישהו כסף, אז הוא צודק. הקדוש ברוך הוא ברא מנגנון, שאנשים יהיו בנתינה אחד לשני. בשביל שיהיה מנגנון כזה, הוא היה צריך להחסיר מחלק מהאנשים את מה שמגיע להם, כדי שמישהו אחר ייתן להם את זה. כי אחרת, למה שמישהו ייתן צדקה אם לכולם יש כסף? אז היה צריך ליצור מציאות שיש אנשים שאין להם כסף.
והאני שבא לבקש כסף, הוא צודק, זה שלו. מראש נתנו את הכסף שלו למישהו אחר, כדי שהמישהו אחר יהיה לו את הזכות להעביר את הכסף. אז הוא צודק. למעשה, הקדוש ברוך הוא אומרים בעניין מעשר, שהוא מפקיד בידי כסף של אנשים אחרים, וכדי שאני אעביר, ושאני מעבירה, הוא בעצם אני מעבירה כסף, והוא את השאר הכסף שנשאר לי, זה התשלום שהוא נותן לי על זה שהעברתי את הכסף. יוצא שאנשים שלא נותנים צדקה, לא מועלים בתפקיד שלהם. כן, רבי יוחנן, תודה, תודה בתיה. זה רבי יוחנן אמר, יהי רצון שיהיה מורה, הקדוש ברוך הוא עליכם, כמו מורה בשר ודם. נכון, זה מה שהתכוונתי מקודם. וזו מידה ראויה להתנהג בה עם חבריו. אפילו שהוא רשאי להוכיח ביסורים את חברו או את בניו, והם מתייסרים, לא מפני זה ירבה תוכחתו, ולא יחזיק כעסו, אפילו שכעס, אלא יבטלנו ולא יחזיק לעד אפו. גם אם הוא אף המותר לאדם, כאין שפרשו כי תראה חמור סונחה רובץ תחת מסעו. עכשיו, מה מפרשים פה? תכף תראו. הוא אומר, לפעמים יש מצבים שצריך לכעוס על בן אדם. נגיד אני רואה בן אדם שחטא חטא חמור, אבל אין לי עדים. זאת אומרת, אני הייתי לבד עכשיו, ואני רואה מישהי, לא יודעת מה, גונבת. ואני לבד. בשביל להעיד, צריך שני עדים. זאת אומרת, אני לא יכולה להעיד. ואני, רק אני יודעת שהיא גנבה. אסור לי להגיד את זה בגלל לשון הרע, כי אין טעם למה שאני אומרת אם אין שני עדים. ואני כל פעם שאני רואה אותה במקולת, אני יודעת שהיא גנבה, ואסור לי לספר. מתעוררת אצלי שנאה לאותה אישה, כי היא עושה את עצמה איזו רבנית גדולה, לא שיש מקרה כזה, כן, אני סתם המצאתי עכשיו, אין מקרה כזה. אני רואה את האישה הזאת, והיא עושה את עצמה איזו רבנית גדולה, ורק אני יודעת שהיא גנבה, ואסור לי לספר את זה לאף אחד. מה קורה אצלי בלב? וואו, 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 האישה הזאת היא לא יכולה לסבול אותה, איך שאני רואה אותה, כל הפיוזים שלי במוח, מתפוצצים מקריזה. מה אומרת התורה? התורה אומרת ככה, אם היא, את רואה אותה, והרכב שלה התקלקל בצידי הדרך, את חייבת לעצור ולעזור לה. אם תראה חמור סון, כמובן שהחסידות מבארת את זה אחרת, אבל נגיד אני אומרת את זה בפשט עכשיו, אין דבר כזה. חייבים לעזור. למה? כי לא יחזיק לעד אפו. בדי, מה יעזור לך שתחזיקי את השנאה הזאת בלב? למה זה? הרי את לא יכולה לספר לאף אחד. אז מה זה עוזר? מה זה מקדם אותך? איפה הפעולה הטובה פה? איפה הפעולה המועילה פה? אמרנו, אנחנו חיים היום בזמן שכל המחשבה שלנו צריכה להיות איזה דבר מועיל אני יכולה לעשות. האם לסנוע זה מועיל? לא, תפסיקי לסנוע. כי זה לא מועיל. זה לא עושה פעולה. זה אוכל אותך מבפנים. זה יוצר פירוד, זה עושה רק רע. אז מה זה עוזר? תעזבי את זה, תחלישי את זה, תעבדי על להחליש את זה. צריך להתחיל להחליש את זה. איך מחלישים את זה? מתחילים להסתכל על גם מה טוב היא עושה. אין בן אדם שעושה רק רע. ומכאן אנחנו מגיעים למידה הבאה, יש לי זמן? יש כמה דקות. כי חפץ חסד הוא. מה זה חפץ חסד הוא? פה מדברים בדיוק על מה שהתחלנו עכשיו לדבר. אני רואה בן אדם עושה דברים מזעזעים. כן? נגיד, כרגע במצב שלנו, מספיק שמישהו יהיה בצד השני של המפה הפוליטית, מבחינתנו זהו, הוא חוטא גמור. לא נכון, זה שטויות. בשני הצדדים יש אנשים שעושים גם טוב וגם רע. גם טוב וגם רע. כל בן אדם יש דברים טובים שהוא עושה, ויש דברים שפחות טובים שהוא עושה. גם בן אדם שהוא רע מוחלט לבן אדם אחד, לאנשים אחרים הוא עושה טוב. יכול להיות בן אדם שהוא מאוד מאוד פוגע באנשים מסוימים, אבל בוודאי יש גם אנשים שהוא עושה להם טוב. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל התמונה.
הוא לא מתבונן רק ברע שאנחנו עושים. כי אם הוא היה מתבונן רק ברע שאנחנו עושים, אף אחד לא היה נשאר בעולם הזה. הוא תמיד מוצא גם מה טוב באדם. הוא תמיד מחפש, אבל איפה הוא כן עשה מצווה? אוקיי, עשית 1,000 עבירות, אבל עשית גם מצוות, נכון? וזה הפתרון שלנו היום, שאנחנו רואים דברים שבן אדם עשה משהו רע, ואנחנו מחזיקים לו בלב, איך מורידים את השנאה הזאת, מתחילים לחשוב ולהתבונן, גם הוא עושה דברים טובים. אותו אדם, יש בו גם טוב. אז אני אגמור את ה לא החזיק לעד הפה, שהוא אומר, לא מפני זה ירבה תוכחתו, ולא יחזיק כעסו, אפילו שכעס, אלא יבטלנו, ולא יחזיק, לא יחזיק לעד הפה. גם אם הוא אף המותר לאדם, כאין שפרשו, כי תראה חמור שונחה רובץ תחת מסעו, ופרשו, מהי השנאה הזאת, שראה אותו עובר עבירה, והוא יחיד ואינו יכול להעיד. זה מה שדיברנו, שבן אדם רואה מישהו עושה עבירה, אי אפשר להעיד, אז זה יוצר אצלנו שנאה בלב, כי אנחנו יודעים על האדם הזה דברים שאחרים לא יודעים. אז מה? אני יודעת שאני חוזרת על עצמי, אני פשוט ממשיכה להקריא. ושונא אותו על דבר העבירה, ואפילו אחי אמרה תורה, עזוב תעזוב עמו, שבוק יד דבלבך, תעזוב את מה שיש לך בלב, אלא מצווה לקרב אותו באהבה, אולי יועיל בדרך זה, היינו ממש מידה זו, לא החזיק לעד הפה. אני יודעת שזה עברית קצת מורכבת, אבל מה אומרים? השנאה לא עוזרת? תלכו על האהבה. תלכו על האהבה, זהו. תראו מה אפשר לעשות טוב. זה קשה, זה מסובך, אבל אם אתם רואים שזה לא פועל, הרי מה בסוף רוצים לעשות? לפעול, לעשות טוב, תלכו על האהבה. אז טוב. עכשיו 10 ל, נראה לי, לא, יש לי עוד רבע שעה, בסדר. אז עכשיו אני אמשיך עוד קצת, ואז נפתח את הרמקולים. אז אני ממשיכה כי חפץ חסד הוא. כבר פירשנו במקומו, זה היה כתוב בספר שנקרא פרדס רימונים, שאני לא יודעת אם כולם עברו עליו, אני לא עברתי עליו, שיש בהיכל ידוע מלאכים ממונים לקבל גמילות חסדים שאדם עושה בעולם הזה. זה כבר משהו שמאוד חשוב לדעת. כל מעשה טוב שאתם עושות, השכנה שלכם הייתה מצוננת, שלחתם לטישו, יוצא פתק עם מלאך שעולה להיכל הזה, ושמים אותו שם בספרי החשבונות, כן? הביאה לשכנה טישו, גם לה חסד. הילד שלך מתקשר אלייך, אמא, בואי לקחת אותי, אתה בסדר, אני אבוא לקחת אותך. יוצא פתק, הלכה לקחת את הבן שלה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שעם ישראל הם באמת עם של צדיקים. אין אף אחד מעם ישראל, ולא משנה איך הוא נראה כלפי חוץ, שלא עושה המון חסדים. ההיכלות האלה מלאים בספרים ובפתקים של חסדים. כי עם ישראל לא משנה מה, הנה קראתי לפני כמה זמן על מישהו שאמר, כמה זה אבסורדי, בבוקר הייתי בהפגנה, בערב השלמתי מניין. הוא עבר, שהוא חזר מההפגנה, אמרו לו, צדיק, בוא, תשלים עניין, הלך, יש לי עניין. עם ישראל הם צדיקים, אין ספק. וכל אחד מעם ישראל עושה כל הזמן חסדים, עם כולם. אז זאת אומרת שלעם ישראל יש המון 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 זכויות, האחל הזה עם הפתקים, הוא מלא מלא בפתקים, כל הזמן, היא עשתה ככה ועשתה ככה ועשתה, ובשלה ועזרה וזה, ואמרה מילה טובה, ופה היא חיזקה, ופה היא אמרה, ופה היא ביקרה, ופה היא עשתה זה, ופה היא עשתה זה. לכולנו יש מלא מלא פתקים. וכאשר מידת הדין מקטרגת על ישראל, מיד אותם המלאכים מראים החסד ההוא, והקדוש ברוך הוא מרחם על ישראל. מה קורה? אז נגיד עם ישראל עכשיו עושה מלא בלגן, כן? לכאורה היינו צריכים לחטוף. מה, איך אנחנו לא חוטפים? ישר המלאכים שנמצאים בעולם הזה, של הגמילות חסדים, זה היכל של גמילות חסדים, ישר רצים אליו עם הספרים. ישארו לו, רגע, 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 לפני שאתה מתעצבן, בוא תראה. בוא תראה מי זה עם ישראל הזה שאתה מתעצבן עליו. תראה מה הם עושים. תראה, הנה פה יש גמח לתחפושות, והוא קורא לכל עם ישראל לבוא לאכול אצלו, והם מארגנים סעודה לכל מי שהם זה, והבית תמחוי שם מאכיל אנשים, והם רצים בלילה לרפא אנשים בזה,
והם, בלי סוף חסדים. כאילו, וישר הקדוש ברוך הוא כזה, אתם מכירים את זה שאתם נורא נורא כועסים על הילד שלכם, פתאום אתם פוגשים איזה שכנה שבה, יואו, איזה ילד מתוק יש לך, אתמול הלכתי ברחוב, הוא פגש אותי ועזר לי לסחוב את הסלים, איזה ילד צדיק, איך אני מקנה בך שיש לך כאלה ילדים צדיקים, ואז את שוכחת שהילד שלך עשה לך בלגן. כי פתאום שמעת עליו כל כך הרבה דברים טובים מהשכנה, והמורה בבית ספר מתקשר להגיד איזה ילד טוב הוא. זה לאט לאט פתאום את שוכחת עוד קצת מזה שהילד שלך עשה לך בלגן. ככה אנחנו, וככה, למה אנחנו ככה? כי אנחנו בצלמו ובדמותו של הקדוש ברוך הוא. נכון, לא עלה ביוטיוב. וכמו שזה קורה לנו, זה קורה גם לקדוש ברוך הוא. אז מה זה אומר בפועל? זה מה שאמרתי לכם שראיתי היום את השיעור של מניס פרידמן, הוא דיבר על זה, אני ממליצה מאוד לראות את זה. זה שיעור בנושא רגיש. הוא מדבר שם עם מישהו שהוא הומוסקסואל לשעבר, יושב ומדבר איתו. והם מדברים על העניין הזה. מדברים על העניין הזה שאין באמת עניין שאם מישהו חוטא במשהו אחד שלא יעשה שום דבר אחר. זאת אומרת, נגיד אם אישה אומרת, טוב, אני מחללת שבת, אז מה הטעם שאני אדליק נרות? מה הטעם שאני אדליק נרות שבת אם רגע אחרי זה אני פותחת טלוויזיה? זאת אומרת, לא, ההפך. אם את מחללת שבת, תקפידי להדליק נרות, כי זה כמו בנק. זה אם את מושכת הרבה כסף, אז כל כסף שאת יכולה להכניס עדיף. ההפך, דווקא אנשים שיש להם בעיה וחוטאים, כדאי להם לעשות יותר מצוות. אז תעשו מצוות בתחומים אחרים. נגיד בן אדם מאוד מאוד קשה לו בתחום מסוים, לא יודעת מה, בתחום הצניות, לאישה מאוד קשה לשים גרביים. נורא, אין, לא, לא יכולה, קשה לה נורא, הרב מניס פרידמן. הרב מניס פרידמן. יש לו שיעור קצר עם הרב אוהד בן אלול, שהם מסבירים על העניין ההומוסקסואליזם ביהדות, שזו תפיסה נורא לא נכונה בצד שלנו גם. זאת אומרת, גם בצד הדתי אנחנו מפספסים פה משהו. מפספסים משהו מאוד גדול. שאנחנו חושבים שלא, יש, בסדר, החטאים שאני עושה זה חטאים קטנים, כן? זה בקטנה. אבל זה לא, זה אי אפשר, זה לא נכון, זה שטויות. זה ממש לא נכון. למעשה, יש דברים שאנשים דתיים חוטאים, זה הרבה יותר גרוע. כי לנו אין תירוץ. מה התירוץ שלנו? נגיד, לאנשים אחרים יש תירוץ, הם לא יודעים. מה התירוץ שלנו? אנחנו סתם שמים את עצמנו מעל זה. אישה אומרת, אני בסדר, אז אני לא הולכת צנוע או לא יודעת מה, אבל לא, אבל זה חמור. לא נכון. אותו דבר. אין הבדל. אין שום הבדל, באמת, אין שום הבדל. אם בן אדם עושה, צריך להבין, מה זה חטא? בוא נסדר את זה. מה זה חטא? חטא זה לפספס, זה בלשון להחטי. כמו קלעתי חץ למטרה והחטאתי. להחטי זה אומר שאני מפספסת מי אני באמת, אני מחטיאה את המטרה האמיתית. יש מטרה והחטאתי אותה. לא קלעתי במטרה. זה חטא, כי אנחנו עושים פעולות לשם משהו, ואם אנחנו לא עושים את הפעולות, אנחנו מחטיאים את המטרה שלשמה באנו. אם מישהו משלם לי כסף בשביל לשבת וללמד תורה, ואני עכשיו פה במקום זה אעשה לכם מופע סטריפטיז, אז אני החטאתי את המטרה. כי זה לא המטרה, לא בשביל זה משלמים לי. אז... או מישהי יושבת בנהג אוטובוס, כן, שתפקידו להסיע את האוטובוס, ובמקום זה הוא מכנה את האוטובוס ויושב ופותח שם שולחן עם קפה וחומוס, אז זה לא דבר לא בסדר לפתוח שולחן של קפה וחומוס, אבל אתה לא, זה לא בשביל זה אתה משלמים לך, משלמים לך בשביל להסיע אנשים ממקום למקום. אז החטאת את המטרה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לפה במטרה מסוימת. ואם אנחנו לא עושים את המטרה, יחתנו את המטרה. עכשיו, מה זה משנה? איך יחתנו את המטרה? מה זה משנה במה? הוא אמר מה הוא רוצה. אם אני לא עושה מה שהוא רוצה, יחתתי את המטרה. זה חטא. מה זה תשובה? לשוב למה שהייתי צריכה לעשות באמת. זה תשובה. עכשיו, אם הוא אמר לנו מה לעשות, מה זה משנה מה אני לא עושה? כמו חייל בצבא, שיגיד, אוקיי, אני סירבתי פקודה. אבל הפקודה השנייה לא סירבת, מה זה משנה? אם הוא מסרב פקודה ואתה מסרב פקודה, מי אמר שהפקודה שאתה סירבת היא יותר חמורה או פחות חמורה מהפקודה שהוא סירב?
בגלל זה כל התפיסה שלנו על כל העולם ההומוסקסואלי הוא לא נכון, זו תפיסה לא נכונה. אין הבדל אם בן אדם מחלל שבת או הוא הומוסקסואל, אין הבדל. אין הבדל בן אדם אוכל לחם בפסח, או זה אין הבדל. יותר מזה, אין, ובתוך העולם הדתי, מה אתם חושבים שיש הבדל בין אחד שחומד את אשת חברו לבין ההומוסקסואל? אין שום הבדל. שום הבדל. כלום. אסור לחמוד גם. זה כתוב בעשרת הדיברות. לא תחמוד. יוצא שלפעמים דברים הרבה יותר חמורים מזה שאנשים חרדים עושים. עכשיו, זה גם לא, האיסור הוא לא על לרצות את זה, האיסור הוא לעשות את זה. אין איסור לרצות לעשות את זה. זה לא נחשב לאיסור לרצות. זה נחשב לאיסור לעשות. לעומת זאת, גבר שחומד אישה של חברו, יש איסור לחמוד. לא לעשות, אז לא מדברים אפילו על לעשות את זה. ומי יודע מה עובר לאנשים בראש? מאיפה אנחנו יודעים מה, רואים את האנשים עם שטריימל וזה, מה אנחנו יודעים, מה הם חושבים, מה הם לא חושבים? לכו תדעו. זאת אומרת, התפיסה שלנו היא גם כן מעוותת, ודרך אגב, אפשר לשנות את כל המציאות הזו, על ידי לשנות את התפיסה. זה לא נכון. כמו שאני לא אסנה את המשפחה שלי על זה שמחללים שבת, בעזרת השם הפסיקו, אבל אני לא אסנה אותם על זה שמחללים שבת, גם אסור לסנוע אף אחד שעושה חטא. אבל בוא נגיד שכן עושים חטאים, אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר בסדר, אבל יש לי גם את הזכויות, לא לשכוח את הזכויות, צריך לעשות איזון, צריך לזכור שאותם אנשים שעושים דברים לא בסדר, עושים גם דברים שכן בסדר, תוציאו מהבוידם גם את הדברים הבסדר, מה שאנחנו עושים, מישהו עושה לנו משהו לא בסדר, צובעים אותו בצבעים זוהרים, נצנצים מסביב, ורק זה קיים עכשיו בעולם, לא. אותו בן אדם שפגע בי, הוא כנראה גם עשה המון טובים, דברים טובים בשבילי. דווקא אנחנו רבים עם האנשים הכי קרובים אלינו תמיד. אותה אימא שגידלה אותי וטיפלה בי כל החיים שלי, בסדר, עכשיו היא הצבנה אותי, בסדר. אבל מה עם כל ה-40 שנה שהיא גידלה אותי? מה עם כל הזמן שהיא אכילה אותי והתלקחה אותי ותסיעי אותי ותביא לי ותתני לי ואת, לא יודעת מה, מה עם זה? איפה זה נעלם? אז בסדר, עכשיו היא הצבנה אותי, אז מה? איזה חוצפה זה לנתק את הקשר עם ההורים כי הצבנו אותנו? מי גידל אותנו? מי עשה בשבילנו? מה אנחנו יודעים למה הם עשו את זה? צריך באמת להיות קצת פחות חמומי מוח לדעתי. טוב, אני איך שאני רואה שאני מפסיקה עכשיו, אנחנו נמשיך בשבוע הבא עם החפץ חסד הוא, כי זה מאוד חשוב לדעת את הדברים האלה. אם מישהו רוצה להגיד משהו בנושא של השיעור, אני מאוד אשמח. יותר, אני חושבת שזה לא נכון, אני חושבת שיותר קשה עם אנשים שקרובים אלינו. שאנשים שקרובים אלינו פוגעים בנו, אנחנו הרבה יותר כועסים, ככה נראה לי, זה לא מהתורה, אני אומרת משהו מהפרטי שלי, זה לא, אני לא אומרת את זה מהתורה. מי שרוצה לשאול משהו בנושא השיעור? אני רוצה לומר שהשיעור היה פשוט מאלף. כל כך נחוץ, כל כך מרגיע, פרופורציות, פרופורציות בחיים. באמת, מודה לך על כל מילה שהוצאת, על כל מילה, קודש קודשים, תודה רבה לך. תודה רבה. אני יכולה לשאול שאלה? בטח. לגבי נושא עוון, איך שזה לא נקרא, למה בעצם זה רק כשאנחנו ביחיד ואין עוד עדים? למה אי אפשר לפעול את אותה פעולה גם אם יש עוד עד? אני אסביר לך, ברגע שיש שני עדים לפעולה, נגיד אני הולכת איתך בשדה ואני רואה מישהי גונבת, אוקיי? ברגע שאנחנו שתיים, אז אנחנו יכולות ללכת ולהעביר את זה לידיים של בית דין. ואז אין לי מה לסנות את הבן אדם, אני ראיתי אותו עושה עבירה, הלכתי לבית דין, דיברתי על העבירה, והם יפתרו את הבעיה, זה כבר לא בידיים שלי. אבל אם ראיתי לבד, אני לא יכולה להעיד. הבנתי. זה בעצם מה שנקרא מילה מול מילה. זה שתיים. כן. אני גם רוצה לשאול שאלה, בבקשה. בבקשה. קודם כל, תודה רבה על השיעור, ואני גם רוצה לשאול שאלה. בבקשה. עכשיו, אם אני ראיתי, ולא הייתה איתי מישהי שראתה יחד איתי, אלא הייתה רחוקה, ואני לא בטוחה שהיא ראתה או לא. יכול להיות שהיא... שאני צריכה לשאול אותה? אני לא מכירה את הפרטים של זה,
אבל בטח יש גם דרך נכונה איך לשאול, את מבינה? כי אם נגיד אני הולכת למישהו ואני אומרת לו, תגיד, אתה ראית שהוא גנב? אז כבר מה? אז זה כבר לא שאלה. לא, בכלל. אז יש גם תנאים, זה תנאים שבית דין צריך להדריך אותך גם איך לשאול ואיך לחקור את העדים. זה לא כל כך פשוט. זה רק, פה מביאים לנו דוגמה מזה שמה הבעיה שבן אדם רואה משהו לבד, שזה עכשיו מילה שלי מול מילה של מי שעשה את זה. אז כאילו, הוא יגיד שלא ואני אגיד שכן, אבל מי אמר שאני עדיפה? אם שניים ראו, זה כבר משהו אחר, אפשר ללכת לבית דין, וזה לא נחשב, זה לא נחשב לדיבה, זה לא נחשב ללשון הרע. כן, אבל... זה חובה ששניים שרואים ילכו לבית דין? תראי, לא, זה לא חובה. זה לא חובה. את יכולה לא להגיד כלום, ולהגיד, יאללה, סבבה, שיגנוב, מה אכפת לי? את לא חייבת ללכת. הבנתי. אבל אם את מרגישה שבגלל מה שראית יש לך שנאה בלב ליהודי, אז עדיף לך, כי או שתסתובבי עם השנאה הזאת, את תמיד תדעי על הבן אדם הזה משהו. זאת אומרת, בעצם את עושה לו טובה שאת מעידה בבית דין שהוא עשה. נשים לא יכולות להעיד. כדי לעזור לו לתקן את עצמו, כן? מה? זה רק בשביל שהוא יתקן את עצמו, זה אף פעם לא בשביל לפגוע. אבל אם נגיד, אנחנו לא הולכים על כל דבר לבית דין, יש דברים שאנחנו רואים בחיי יומיום שלנו, ולא על כל דבר אנחנו הולכים לבית דין, ומספיק שעוד מישהו ראה איתך, אז אולי זה שאנחנו כן נפעל את הפעולה ולא נחזיק לו את הדבר הזה, אז זה גם יעשה את ה... ישחרר אותו מזה. תראי, אני חושבת שבמקום נורמלי, כן נראה לי, שבנגיד... אני לא יודעת בדיוק כל אחד באיזה סביבה הוא גר, זה נורא תלוי באיזה סביבה אתם גרים. ונגיד בשכונה חרדית, אני גר בשכונה מעורבת, אבל כאילו אני ממש ליד שכונה חרדית. יש לנו רב, שאם רואים איזושהי בעיה, אפשר לגשת שניים לרב, לספר לו על הבעיה, והוא יחליט מה לעשות עם זה. כאילו, או ללכת לבן אדם עצמו, יש כמה דרכים לטפל בזה. אפשר ללכת לבן אדם עצמו, אפשר ללכת למשפחה, יש הרבה אופציות, כן, אבל אנחנו מדברים, אז שהוא כתב את הספר הזה, זה היה, תבינו, הם חיו בצורה אחרת לגמרי, זה היה קהילה חרדית שגרה עם רבנים ועם בתי דין וזה, אנחנו היום חיים במציאות אחרת. קודם כל, שאומרים בית דין, כמובן שמתכוונים לבית דין חרדי, לא מתכוונים לבית דין אזרחי. אבל למה אני שואלת את השאלה? כי אני לא שואלת את השאלה ברמה הפרקטית, כאילו איך לפתור את הדבר הזה בשביל שהבן אדם יתוקן. אני שואלת את זה מבחינת איך אני יכולה להחזיק את המידה, הרי אני אמורה להחזיק את המידה. לא, מה בין הבן אדם שחטא לבין הבורא, אני לא יכולה להתערב. אני יכולה לחשוב את אני פועלת בעולם. ואני שואלת אם יש מצב שאני יכולה לפעול את המידה הזאת, גם אם עוד בן אדם ראה את זה חוץ ממני. כן, אני יכולה להחליט שהדבר הכי טוב שאת יכולה, את תלוי מה את באמת, את לא יכולה לעבוד על עצמך. זה העניין. העניין, אם את יודעת שהבן אדם שעושה את הדברים, יש אנשים שאנחנו אוהבים, ואנחנו יודעים שהם עושים שטויות. זה לא איזה משהו נדיר שאמא יודעת שהבן שלה עושה שטויות, או ש... שאת עכשיו, לפעמים, זה מה שאמרנו מקודם על החסד, לפעמים החסד הורס. לפעמים החסד שאמא יודעת שהבן שלה גונב, נגיד, והיא לא אומרת כלום. אז את לא עוזרת לו. כאילו פה, את לא עוזרת לבן שלך. אז כאילו, את כן תנסי לעשות משהו. אבל אם אנחנו, הרעיון פה הוא איך להטיב עם העולם. עכשיו, איך להטיב עם העולם, אז כן צריך לעזור לאנשים שחוטאים, כי אנחנו לא עוזרים להם אם אנחנו לא אומרים להם כלום. נגיד, לא יודעת, כל אחד מכירה דוגמאות. מצד שני, גם אנחנו, אין טעם שנחזיק בלב את השנאה הזאת. כי זה לא פותר כלום. השנאה בלב לא פותר, היא רק אוכלת לנו את הלב. למה שלא נלמד זכות? תראי, לפעמים ללמד זכות זה לעצום עיניים. אנחנו לא יודעים, יכול להיות שבאמת זה לא מה שהעיניים שלנו ראו. זה נכון, אבל אם נגיד סתם, אני אתן, את רואה מישהו שורף חתול, אוקיי? את יכולה ללמד עליו זכות אם את רוצה. האם זה יעזור? לא. אני לא חושבת, אני חושבת שבמקרה כזה זה מראה שהבן אדם צריך עזרה. והעזרה הוא, את יכולה להחליט שאת לא שונאת אותו, לא אומרת כלום, מלמד עליו זכות, הוא לא יודעת מה, הוא הרופא אמר... כך אני מנקה את הלב שלי.
אם את מצליחה, אני אגיד לך משהו, אם אני אראה בן אדם שורף חתול, יהיה לי מאוד קשה לנקות את הלב שלי. לא שאני אוהבת חתולים, אני לא סובלת חתולים, אבל זה לא עניין. העניין הוא שלראות בן אדם עושה דברים אכזריים ברמה כזאת, אני לא יודעת אם הייתי מוצאת ללמד עליו זכות. כן, דיברנו על גניבה. לא, אז אני אומרת, יש גבול גם לגניבה. את יכולה להגיד לעצמך, טוב, הבן אדם רעב, הוא גונב וזה, בסדר, בכיף. אבל אם את יודעת את יודעת, לפעמים דווקא בשכונות את יודעת יותר טוב, אבל אם את מצליחה ללמד עליו זכות, לכי על זה, זה עוד יותר טוב. גלעד? כן. רציתי להגיד שני דברים. קודם כל היה שיעור מעולה, ממש יפה. לגבי אפילו אדם שרואים אותו חסר שלא מסורף חתול, או גונב בעיניים שלנו, אז אם יש אפשרות לברר למה או לצורך מה הוא עשה, יכול להיות שנגלה שהוא שרף את החתול, כי הפקח העירוני אמר לו לעשות משהו בשביל להציל את מישהו בשכונה. זאת אומרת, אני אומרת, לפני שאנחנו שופטים מה אנחנו רואים, אנחנו רואים משהו, זה נכון. לפני ששופטים מה אנחנו רואים, לברר את המוטיבציה. המניע. את המניע, יכול להיות שאדם שראינו אותו גונב, הרבה פעמים רואים מישהו, נגיד זה סיפור, רואים מישהו שנכנס לתוך בית ומסתכל ימינה שמאלה ונכנס דרך חלון. אז אוקיי, ראינו מישהו נכנס לתוך בית, מסתכל ימינה שמאלה ונכנס דרך חלון. אם לברר יותר פרטים, יכול להיות שזה הבית שלו, והוא שוכח את המפתח. אני רק נותנת דוגמה. ממש. זה ברור, אני כאילו זה שנברר, זה ברור, לברר מה רואים, אני לא, ברור שצריך לברר, אבל נגיד את יודעת בוודאות, אני חושבת שפה שרבי משה קורדבר הוא מדבר על זה, הוא מדבר על אנשים שיודעים בוודאות, הוא לא מדבר על דברים שאנחנו בספק כאילו לגביהם, זה אנחנו יודעים שצריך לברר טוב טוב, מה עושים גם אני, נתתי פעם דוגמה של מישהו שאנחנו רואים אותו מוציא כסף מקופת צדקה, אז באמת אנחנו לא יודעים, אולי הוא שם שטר יותר גדול ומוציא עודף, אנחנו לא יודעים. ואפשר לברר מול הבן אדם עצמו. אבל אני חושבת שפה הוא כבר, הוא לא, הוא מדבר על אחרי כבר, הוא מדבר על כאילו אחרי שאנחנו יודעים כבר בוודאות, שהמעשה הזה הוא באמת נעשה, ואנחנו יודעים בוודאות שזה לא טוב לא למי שעושה את המעשה ולא למי שעשה. זאת אומרת שאין פה איזה משהו מועיל בעניין, הוא פה... בספר הוא מנסה להגיד לנו שגם אם כבר יתברר ש... ואנחנו לא יכולים להעיד ואנחנו לא יכולים זה, לא לסנוע. גילת, להוסיף עוד משהו שאני מסכימה, רק עוד שאלה, האם אין מצב ביניים שבין לשתוק ולסנוע לבין להעיד, אולי פשוט ללכת ולדבר עם הבן אדם עצמו, זה גם עוד אפשרות, אם אתה רואה מישהו שעושה משהו לא בסדר, ואתה בוודאות יודע שהוא עושה לו משהו לא בסדר, אפשר ללכת למקום הפנימי של להגיד לו בעדינות ובאהבה, להגיד לו שלטובתו אולי כדאי להפסיק ולא ישר לקפוץ לקטע של העדה, זו דערה אחת, ועוד דערה קטנטונת, שאפשר לחשוב על זה כי יש שני בנקים למעלה, יש בנק של הזכויות ויש בנק של החובות, והם לא מקזזים אחד את השני, זה מה שחשוב להבין, כלומר, גם אדם שיש מקרים נדירים שבורא עולם אומר, אוקיי, מי שנגיד מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אבל באופן עקרוני, אדם, זה לא משנה איזה עבירות הוא יעשה, אז אם הוא יצטרך לעבור את המכבסה למעלה, לפני שהוא מקבל את השכר למעשים הטובים, הוא יעבור מכבסה בהרתחה, 30 מעלות, 40 מעלות, עם אקונומיקה בלי אקונומיקה, יש את השנה הזאת של הניקיון, עד שנה, עד אחת ספור של ניקיון, אבל כל זה לנקות אותו כדי שיגיע לשכר על המעשים הטובים, כלומר זה לא מתכזז, גם אדם שרואים אותו עובר עבירות כביכול הכי קשות, וגם אנחנו שעוברים לפעמים דברים שהם לא לעניין, זה לא מתכזז מהשכר של המעשים הטובים, וזה מאוד מחזק את מה שאת אמרת בתחילת השיעור. לא, אבל דרך אגב זה לא מדויק, כי במידה הבאה אנחנו נלמד שכן לטובה כן מתכזז. זאת אומרת, שמדי שעם ישראל חוטאים, אם יש להם הרבה זכויות, לוקחים מהזכויות שלהם, ומשתמשים בהם בשביל לקזז את העבירה, ויש סיפור מחזקל, שהקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת לקחת גחלים מתחת לכיסא, מתחת לקרובים בשמיים, ושהוא בא לקחת את הגחלים, אז היה מין קטע כזה שבמקום לקחת ישירות את הגחלים מהמתחת, יצא יד והביא לו את הגחלים, ואז הוא עמד עם הגחלים 6 שנים, כדי שיתקררו קצת, ורק אז זרק את זה על ירושלים, ובמקום זה רק בית המקדש, כמובן זה היה נורא והיום, שחורבן בית המקדש, אבל אומרים שאם הוא היה זורק את הגחלים כמו שהם לוהטות, אז עם ישראל היה מושמד לחלוטין, ושזה קרה בזכות שהיה לנו זכויות באותו זמן של אחדות,
אז הורידו את העונש כאילו מ... יש קיזוזים, יש קיזוזים. אז הבנתי, זה מעולה, הקיזוז הוא לטובה. לטובה. אבל הכוונה, התכוונתי שמשהו פה לא דייקתי אולי, שהכוונה שאם אדם יש לו מעשים טובים, אז לא יקחו לו מזה באופן עקרוני, בגלל שהוא עשה מעשים רעים. נכון. זאת אומרת, תישאר לו הזכויות, זאת הכוונה שלי. בורא העולם הוא לארג', עם ריבית, בלי ריבית, 2-10, כל ההנחות, הכל ביחד הוא עושה, רק תצליחו. זה אפל מבצעים, לגמרי. טוב, אני רק שהעניין הוא לא, זה לא שכאילו המעשים הטובים או הלא טובים, הרי המידות, הרי האדם שאנחנו רואים אותו חוטא, הקדוש ברוך הוא כיוון את זה אפילו עבורנו ככה, שאנחנו נראה אותו חוטא, על מנת שאנחנו נוכל לעבוד על המידה המסוימת הזאת בתוכנו, אם הוא כן חטא או לא חטא, איך הוא צריך לשלם, איך הוא צריך להיות מתוקן, המלאכה היא לא עלינו, עלינו היא להחזיק במידה הזו. לגמרי, את צודקת, את הבנת הנקודה. הלוואי וכולם הבינו את הנקודה כמוך. זה קרה בשביל שאנחנו נראה את זה, ובשביל שנתקן משהו בעצמנו. ולכן זה לא רלוונטי בכלל, אם הוא צודק או לא צודק או זה, זה קרה, כי בן אדם צריך ללמוד לא להחזיק את חרון אפו, מה שנקרא. זה גם סוג של... אני רציתי לשאול... אחת, כן. אני רציתי לשאול לגבי האיזון הזה של ה... איך מצד אחד, את אומרת שצריך להבליג, וילד שמבחינה חינוכית כל הזמן רומסים את אישיותו עקב מעשיו, באיזשהו שלב הוא כבר זהו, חש ייאוש. אז מה הנקודה העדינה? מצד אחד אנחנו אמורים לתקן כאימהות, כמחנכות, מצד שני לא להקדיש את הסבא, ואז השני כבר באמת אין לו מה להפסיד כבר, כי הכל כבר מעבר ליכולת ולקיבולת שלו, ולרצון והיכולת שלו להשתנות לטובה. אז בחסידות אומרים שככה, שהאיזון הוא כזה, זה יותר חסד, פחות דין, זה יותר לכיוון החסד, אבל צריך, אני רואה שהרב כבר נכנס, אז אנחנו לא ניקח מזמנו. בעיקרון יש איזון הדין, אבל אולי נדבר על זה פעם הבאה, כי אני כבר עברתי את הזמן, סליחה הרב, מתנצלת. הנה, יש שיעור, סליחה. טוב, אז שיהיה לכם יום טוב ומבורך, וברכה והצלחה. אני לא יוצאת, אני רק סוגרת את הרמקול ואת... תודה.